שלום בנים, בנות, תלמידים, תלמידות. היום אני רוצה לאחל לכולם שנה טובה, שנה מתוקה, שנת בריאות, שנת אושר, שנה לימודי פיזיקה ומתמטיקה בערוץ שלי. בסופו של דבר אנחנו ביחד, יכולים לנצח. לא רק קורונה, גם כן מבחן בגרות. אני פונה לתלמידים של כיתה י' וי' ב' ולכל השאר, כדי שלעשות תכנון לשנים הבאות, גם כן צריך ללמוד בערוץ שלי. בקיצור, רק בריאות. זה מה שאני רוצה להגיד. צריך להיזהר, צריך מסיכות, לכתוב שם שנה טובה ומתוקה. בקיצור, תודה רבה לכולם. כל טוב, להתראות.